שלום לכם. אז זה רק סקר דעת קהל כליל. מי משתמש ברוס? באופן כללי? אוקיי, ומי משתמש ברוס 2? אוקיי, סבבה, לא הרבה. מי שמע ברוס 2? אוקיי, סבבה, יש לי מספיק קהל לדבר איתו, מבין לפחות מה נשמע את זה ברמה כללית. אז ככה, מה שאני אדבר עליו, אז אנחנו ניקח קצת צעד אחורה מהתמונה הגדולה שאבי דיבר עליה, ו... קצת על מה ההבדל בין רוס 1 לרוס 2. יש עולם גדול מאוד מאוד גדול במה זה רוס באופן כללי. אני אתמקד, כמו שגם ארי דיבר עליו קודם, על מה ההיבטים של הקונקטיביטי. למעשה, כשאתם מדברים על בין רוס נוד 1 לרוס נוד אחר, אם מדברים על רוס 1, אז איכשהו ההודעות עוברות ביניהם, בסדר? יש פה איזה, נקרא לזה קסם מסוים, איך המידע עובר, איך הפאבלי סאבסקרייב, איך הארכיטקטורה של רוס בעצם תופסת, ואתם לא מתעסקים עם זה יותר מדי בלואו לבל שלכם. ונדבר איך זה עובד קצת ברוס 1, ממש בקצרה, נדבר על הבעיות לפחות שיש ברוס 1, משם אנחנו נעבור מה רוס 2 בא לפתור בהקשרים האלו, הוא פותר מלא דברים, אבל נדבר מה רוס 2 בא לפתור, ונדבר איך, מה הקסם שיש ברוס 2 מתחת לפני השטח, שזה כבר, ניחשתם כבר, זה DDS, ואיזה goodies ואיזה פיצ'רים למעשה יש ברוס 2 בעקבות השימוש ב-DDS למעשה. אז בואו נתחיל בהיסטורי, או לא יודע איך אתה מסתכל על הדבר הזה. אז בואו נדבר על הקונקטיביטי של רוס 1. אז על רוס מאסטר, משער ששמעתם על כך, בסדר? אז מה זה הרוס מאסטר? רוס מאסטר למעשה זה היחידה בלי להיכנס יותר מדי לדיפלוימנט ויותר מדי best practices ודברים כאלה. רוס מאסטר, לפי הגדרה, לפחות נראה לי אפילו זה רשמי מהאתר של רוס. בסופו של דבר, מה שהמטרה של רוס מאסטר לעשות, בלי רוס מאסטר ברוס 1, הנורדים שלנו לא יתקשרו אחד עם השני. אנחנו חייבים שהרוס מאסטר הזה יהיה שם למעלה, כי הוא בסופו של דבר גורם שמחבר לי בין הנורדים השונים. בלעדיו לא יעזור לי שום דבר, הוא הגורם שמחבר בין כולם, והוא מאפשר לי למעשה לכל נורד לגלות הנורד האחר. אז למעשה בלעדיו רוס לא שווה כלום. עכשיו, ממש ברמת ה-high-level architecture, כדי שרק לראות שאנחנו מסונכרנים על זה, בסופו של התהליך שקורה ברוס מאסטר, בתהליך של רוס אחד, אז שנוד אחד בא ומתחבר, אז הוא בא ומתחבר לרוס מאסטר, בא ואומר לו, שומע, אני כותב לטופיק הזה, קורא מהטופיק הזה, אני עושה אקספוז'ר לסרוויס כזה או אחר וכן הלאה, והרוס מאסטר שומר את הדבר הזה והכל נמצא אצלו שם בבטן שלו. ואז עולה נוד אחר, והוא גם לרשם, אומר, אני מעוניין בלקבל מידע על ריבועים. במקרה המאסטר יודע שנוד אחד מפריץ מידע על נגיד על טופיק שנקרא ריבועים, ואז הוקוס פוקוס אומר לו, שומע, נוד אחד דבר עם נוד 2, ואז בשלב הזה כבר הרוס מאסטר הוא חסר משמעות ולא צריכים אותו כבר פחות או יותר, והדאטה יעבור פיר טו פיר בין נוד 1 לנוד 2. בסדר, זה היה הסיפור הכללי של רוס באופן כללי. עכשיו, מי פעם נחבל מהבעיות האלה שיש לי עם הרוס מאסטר? מי פעם קרא לו שהרוס מאסטר נפל, או איך הוא היה נופל עובר, אז כן, זה בטוח שגיל ואחלה. אז בסופו של דבר, אחת מהבעיות הכי גדולות שיש לנו עם הרוס מאסטר הזה, ויש וורקראונדים שאני מדבר עליה ממש בקצרה, שבסופו של דבר אין מה לעשות. ברגע שהרוס מאסטר הזה נופל וייכנס איזה רוס נוד חדש לתוך הרשת, זה לא יעזור, הוא לא יתחבר לכולם. ואין איזה סוג של ריקאברי כזה, שאם הרוס מאסטר הלך אחרי זה, אז כולם הסתנכרנו, והדבר הזה ממש מסקלבילי, ויש עם זה מלא מלא בעיות שאולי חלקכם נחוו מהם, יכול להיות שחלקכם פחות, אולי זה, יש לכם יחידה אחת שיושבת על, לא יודע, איזה רספרי פאי, איזה קורטקס מסוים, משהו יותר קטן יחסית מאוד מאוד יציב, אבל באופן כללי עם הרוס מאסטר הזה יש הרבה מאוד בעיות בהקשרים האלה. זה אחד מהדברים שהרוס 2 בא לפתור למעשה. עכשיו, ברמה העקרונית, ברוס 1 יש מספר וורקראונדים לבעיה הזאת למעשה. יש דבר שנקרא רוס וייפר ויש רוס מולטי מאסטר FKIE, שהוא משהו למעשה מאפשר לי להתגבר על הבעיה של ה-One Single Point of Failure שיש לי ברוס ולאפשר לי לסוג של ארכיטקטורה של מולטי מאסטר ארכיטקטור וכל מיני היבטים כאלה כדי לפתור את הבעיה הזאת. אף אחד מהם לא מושלם, בסדר? יכול להיות שלכם יש להם ניסיון עם זה, או ישתמשו באחת מהתכונות האלה, אבל זה משהו שמאז ומעולם, החבר'ה של רוס 2 ניסו למעשה לפתור. ופה למעשה רוס 2 comes to the rescue בהקשרים האלה. אז רוס 2 מתיימר, זה משהו שלצורך רוס 2, לבחן כבר, היו פה איזה 2-3 ידיים שהרימו
ואמרו שהם משתמשים ברוד 2, לפחות שמעתם על רוד 2, זה מצוין. אז רוד 2, באמת, אני לא זוכר מתי הגרסה הראשונה שאתה יצא, אבל זה משהו שהוא לא מחשוב כמו שיש כמובן של רוס אחד. ולמעשה, החבר'ה של רוד 2 באו לפתור הרבה מאוד בעיות שיש ברוס אחד, בסדר? זה לא, הבעיה היחידה שלו לא הייתה היבטים של קונקטיביטי, אבל בהקשרים של קונקטיביטי, כי זה הפוקוס שלנו, הם למעשה באו וניסו לפתור, למצוא איזה, את הדרך שלהם, להפוך את החבילה הזאת של רוס, להיות באמת תשתית שהיא production ready. הרבה פעמים אני הייתי עובד, אני בעצמי עבדתי בפרויקטים שפיתחתי מעל רוס, או שהקמתי חברות וסטארט-אפים וכן הלאה שפיתחו מעל רוס, ובנקודה מסוימת הם הגיעו לשלב מסוים, שבאו ואומרו, טוב, הדבר הזה, אני יכול באמת להסתמך על הרוס הזה בשביל לעשות deployment למערכת שלי, זה מספיק יציב, אני יכול להריץ את זה במערכות קריטיות יותר, לא תמיד זה המצב, זה הרבה פעמים היה איזה סוג של, עוד פעם, זה מאוד מאוד תלוי בעיניי מתבונן, תמיד היה איזה סוג של כזה קונספציה כזה שרוס זה נחמד לאקדמיה או למשחקים, או למשהו שהוא מאוד מאוד טוב בשביל באמת, כי הוא נותן הרבה מאוד פיצ'רים כדי להתחיל משהו לסטארט-אפ, להתחיל עם הרבה מאוד, יש לו הרבה מאוד כלים, הרבה מאוד יכולות, דברים שמאוד מאוד טובים וחזקים וחשובים באמת לעולם של קשור לפיתוח של הרובוטיקה. ותמיד איכשהו היה את הקטע הזה שתמיד הרוס הזה איכשהו היה מאחורי הפנים, לא תמיד הרגישו איתו בנוח לעבור את העולם של פרודקשן. ואז תמיד איכשהו חברות מגיעות פרויקטים, או חברות, או שהן מאוד מפתחות איזה פריימורק משלם, או עוברות איזה פריימורק אחר פרופרייטרי כלשהו, כדי להיות יותר סמוכים ובטוחים שמה שהם משתמשים בו, המערכת הצדים שלהם באמת היא יציבה וטובה ועובדת כמו שצריך. והתהליך בפועל, בלי להיכנס פה לכל התהליך שהחבר'ה של רוס למעשה עברו, בסוף יהיה לכם לינק, יש שם מאמר באמת שמאוד מאוד יפה, שהחבר'ה, יש איזה מישהו, אני זוכר את שמו בעל פה, כאילו זה כמה חבר'ה ברוס, שלמעשה כתבו את הסיבות שבהם את התהליך המחשבתי שהם עברו, לאיזה קונקטיביטי פריימוורקס הם למעשה חיפשו. יש הרבה, אני לא יודע כמה מכירים, יש Zero-MQ, יש Rabbit-MQ, MPTT, פרוטוקולים של סריאליזציה, פרוטו-באף, יש הרבה מאוד פרוטוקולים, פלאט-באפרס, דברים, יש הרבה היבטים שמרכיבים למסורות בארכיטקטורה, או תשתית קונקטיביטי, end-to-end למעשה. בסדר, ובסופו של דבר שהחבר'ה של רוס הסתכלו, באמת הם עושים את המאמר, וזה מאוד מאוד יפה, התהליך המחשבתי שהם עברו, הם לא חיפשו איזה פרמורק חדש שהם יכולים להסתמך עליו, לא להסתמך על הרוס GCP, זה היה קטע מעבר. לא להסתמך על זה, על הרוס UDP או GCP הפרופייטרי שלהם, שהוא לא היה מושלם, בסדר? היה בו הרבה דברים שאתם בתור דבלוקרים הייתם באמת צריכים לפתח בעצמכם. אנחנו נדבר על זה יותר בהמשך, דברים היו חסרים אולי. ולמעשה, באמת עברו את תהליך משפטים מסוים, הם אמרו, טוב, אני צריכה תשתית, אנחנו צריכים תשתית, שהיא תהיה כבר בולט פרוף, היא כבר עברה, כבר היא עובדת בפרויקטים, היא כבר חזקה וקיימת, בר קיימה, והיא נמצאת בפרויקטים קריטיים, והיא יכולה לתפקד לי בעולם של רובוטיקה, ולא משנה איזה אימפלמנטציה, אני אקח את המערכת שלי, תעבוד שם, והיא כבר מוכחת וקיימת בעולם כבר. לא להמציא משהו מאפס, רק כי זה נחמד וכיף. הם חיפשו מערכת שבאה ותפתור להם את הבעיה של הדיסקאברי. זה הבעיה הזאת עם המאסטר שאני חייב אותו. אני בא מעולם של distributed systems, לחשוב על זה שיש לי איזה גורם מרכזי כל שאני חייב להסתנכן מולה, אני עושה אישית את התחילה, אז אני כאילו לא אוהב את הרגישה הזאת בסופו של דבר. אז למעשה הם באו וניסו לפתור את הבעיה, הם אפילו מדברים על זה הרבה מאוד, שבסופו זה לא הגיוני שהמערכת כזאת, במיוחד אם אתה רוצה לעשות סקייל אאוט, המערכת הרבה יותר גדולה מאשר סתם להריץ לי איזה כמה נודים על איזה רסברי פאי או על מה שזה יהיה, אני רוצה ליצור מערכת הרבה יותר רחבה. אז הם חיפשו משהו שאני לא יהיה לי סינגל פוינט אופר, שאני לא אצטרך להסתנכן מול איזה גורם, או שיהיה לי תהליך הירשמות או כל מיני דברים כאלה ואחרים. אז זה ההיבט של הדיסקאברי, בסדר? הם חיפשו תשתית כמו שאתם עובדים עם רוס או מכירים את הקונספטים, פאבלי סאבסקרייב זה לא משהו שאמור להיות לכם חריג, אתם עובדים מול טופיקים, אתם לא שולחים IP, הודעה UDP פותחים סופט מול מישהו, אתם שולחים לטופיק X וה-DDS, לא DDS עדיין, הרוס עושה את הקסם, וכל מי שהוא סאבסקרייב לטופיק הזה של X יקבל את המידע הזה באורך קסם, בסדר? אז פאבלי סאבסקרייב, חיפשו תשתית שגם תיתן להם את כל הבתים של סיריאליזציה גם, זה לא עכשיו לבוא ולהכניס מעל Zero-MQ, להכניס פרוטו-באף או פלאט באפר, זה לא משנה איזה פרוטוקולים של סיריאליזציה, איזה תשתיות של סיריאליזציה קיימים. חיפשו תשתית שתיתן להם סקיוריטי, חיפשו תשתית שתיתן להם quality of service, שזה סט עצום של יכולות שאנחנו ניגע בהם ממש בקצרה או מעט, אבל תחשבו על זה שבסופו של דבר, יש הרבה יכולות שבסופו של דבר הרוס הוא טוב בלהעביר לי מידע, נגיד, ממקום X למקום Y, באמצעות פאבלי סאבסקרייב, זה גם משהו. אבל אולי יש הרבה דברים אחרים
שקשורים נגיד לפילטריזציה של מידע, שאולי אתם צריכים לממש ברמה האפליקטיבית שלכם, או שאני לצורך העניין נשלח איזה מידע מסוים לפני שהנוט שלי עלה, אני רוצה לקבל את ההיסטוריה הזאת. אני לא רוצה עכשיו לכתוב את הקוד הזה אצלי, שידאג למצב שמה קורה עם איזה נוט מסוים עלה ורוצה לקבל את ההיסטוריה. אני רוצה תשתית כבר שפותרת את כל הבעיות האלה, שמישהו תמיד איכשהו נתקל בהם בעשר שנים שהוא מפתח, או עשר, עשרים שנה שהוא מפתח מערכות מבוזרות. יש מלא use cases שקשורים לפיתוח של מערכת מבוזרת, המון מורכבות של פיתוח של מערכת מבוזרת, במיוחד שאני רוצה להיות תלוי בגורם צד שלישי כדי לתקשר עם רכיבים, שאני צריך לפתור אותם. אז ה-DDS באמת הוא בא עם, באמת, יש לו עוד הרבה דברים, אבל הוא בא לפחות עם החמישה צ'קים האלה, ביג טיים, בסדר? זה אחת מהסיבות המרכזיות שאומרים, אנחנו רוצים להשתמש בתשתית, שנותן את הדברים האלה, שלא צריך לפתח בעצמנו את כל היכולות האלה. אז ממש בקצרה, אריק כבר הזכיר את זה, נתן על זה כמה טיזרים וכן הלאה. אז DDS, ראשי תיבות של Data Distribution Service, הדבר הזה זה תקן בסופו דבר, שנרשם על ידי קונסורציום שלא חשב על זה לפני, אבל קוראים ל-OMG, Object Management Group, ומה שהם עושים, זה איגוד מאוד מאוד גדול בארצות הברית, מגדירים הרבה מאוד תקנים, אחד מהתקנים שבטוח אם אתם מתעסקים בתוכנה, אז התקלתי בחייכם איכשהו ב-UMLים, Sequence Diagram, Class Diagram וכן הלאה, אז מגדירים את התקינה הזאת. התקן הזה אפשר להיכנס לאתר של OMG/DDS ולראות שם את התקן הזה. התקן הזה למעשה מגדיר שני דברים, הוא מגדיר API, בסדר? האינטרפייס שבו האפליקציה משתמשת, אם זה ב-C, ב-C++, C#, Python וכן הלאה, ומגדיר את הפרוטוקול. הפרוטוקול מתחת לפני השטח ש-DDS משתמש בו, נקרא RTPS, Real Time Public Subscribe, הוא למעשה הכוח והיופי של DDS, שהוא רוכב, הוא יכול לרכוב מעל IP באופן כללי, UDP, TCP, shared memory ועוד הרבה מאוד frameworks ב-OSI יותר נמוכים למעשה. והוא נותן כאילו משהו שנקרא, וממש קצת מזה כבר שאנחנו נראה איזה דוגמא קטנה שהכנתי לכם, אבל אני חייב לעבוד, משהו שנקרא Data Centricity. זה Data Centricity, זה, אפשר להסתכל על זה בתור איזה באז, אבל הרעיון של Data Centric הוא למעשה שהאפליקציה, כמו שאתם כבר מכירים רוס, אז Public Subscribe זה לא חריג לכם, אבל הרעיון של Data Centric, וזה מה ש-DDS בא לתת למעשה, הוא א', דבר ראשון שזה החלק הרחוק ממני בנות, שקודם כל האפליקציה לא מתקשרת עם אפליקציה אחרת, היא מתקשרת עם דאטה. כלומר, כל זה ממש דומה ל-Public Subscribe. אני לא כותב למישהו, אני כותב דאטה מסוים. מי שרוצה לקבל את הדאטה הזה, יקבל את זה. ממש הקונספט של Public Subscribe, לעשות הפרדה, בין הגורם שצורך את המידע לבין הגורם שיוצר את המידע. מה שמייחד DDS מפאבלי סאבסקרייב רגיל, כי יש עשרות תשתיות של פאבלי סאבסקרייב שמשתמשים בהם וקיימות בשוק, הוא רעיון למעשה, וזה החלק המרכזי, ש-DDS למעשה מבין את התוכן של המידע שאנחנו מעבירים. זה לא מבחינתו עכשיו Zero NQ או אפילו גם ברוס, הוא לא באמת מבין את התוכן המידע שעובר למעשה מתחתיו, הוא מכיר את הסכם, הוא מבין מה העברנו מתחת. וההבנה הזאת שלו למעשה, ואחרון שאני אראה כמה דוגמאות לזה, שהוא יכול לאכוף כל מיני חוקים על המידע הזה. אם נגיד עכשיו אני אפרסם, בטוח שאנחנו נעשה פה איזה משחק כלשהו עם הכדור הזה, בסדר? שבו ונגיד המקום, הכדור הזה יש לו קורדינטים מסוימות, הוא מסתובב במרחב הפיזי, נניח הדו-ממדי של X ו-Y, ויכול להיות שיש לי כמה נודים ברשת פה אצלי, ואחד מהם רוצה לקבל את המידע של הכדור הזה רק כשהוא עובר תחום X מ-Y מסוים, אחר רוצה לקבל את המיקום של הכדור הזה רק בתדירות מסוימת, ואחר רוצה לקבל אותו רק כשהצבע שלו נגיד אדום ולא ירוק נניח, בסדר? אז ה-DDS, בגלל שהוא מודע לסכמה ולמידע, הוא עושה את הדברים האלה, בגלל שאתם צריכים לכתוב אולי שורת קוד אחת, אבל לא עכשיו להתעסק עם היבטים של פילטריזציה וטיימאוטים, אם אני רוצה לפלטר את זה לפי זמן, ואם אני רוצה לקבל את ההיסטוריה של המיקום של הכדור הזה ב-10 דקות האחרונות, אני לא צריך לכתוב שורת קוד אחת כבר, בסדר? וזה דברים שבסוף הרבה מה לעשות, אולי חלקכם נתקלתם את זה בצורה כזאת או אחרת, אבל יש הרבה מורכבות מליצור מערכת מבוזרת. אז כאילו זה הרעיון באופן כללי, כאילו מאחורי, בואו שאני נראה לכם דוגמה קטנה, ש-DDS למעשה יכול לעשות כל, בגלל ש-DDS מודע למידע, הוא יכול לאכוף ולעשות הרבה מאוד דברים, שאם הוא לא היה עושה, אתם הייתם צריכים לממש אולי אפליקטיבית ברמה שלכם. לא מכל שקשורות לביזור של המידע למעשה. ממש ברמה הטכנית כדי שתבין איפה DDS מתחבר ואז נעשה את הדמו. אז למעשה ברוס יש לנו למעשה את החלק של ה-API שאנחנו משתמשים בו ברמת האפליקציה למעשה. ומעל זה יש למעשה ברוס
כל סוג של אבסטרקציה, אבסטרקט API של DDS הכללי, ומתחתיו יכולים לשבת הרבה מאוד ונדורים שמספקים DDS, אבל אני במקרה הזה מדבר איתכם על DDS של RPI, שמספק הרבה מאוד יכולות מעבר לסטנדרט העולמי הכללי של DDS. בסדר, יש דברים מסוימים בסטנדרט שהוא כבר מגדיר, ויש הרבה דברים ש-RPI עם הניסיון שלהם בעולם ב-10-15 שנה האחרונות, הם פיתחו הרבה מאוד יכולות מעבר למה שהדברים הבסיסיים שקיימים ב-DDS בתקינה העולמית. בסדר? בואו ננסה לעשות את הדוגמה קטנה, אני אקריא את הכל. לא אתנה שפילן לכם את הנושא בטאגים, אבל אני אנסה להתנהלת את זה קטן. אז אם מישהו מכיר מה זה פיקסיקם, אז בעצם בפיקסיקם הזה, עם הרספרי פאי שיש לי פה, למעשה, אי עכשיו ברובת הזה, במקרה הזה, כמו שאני אפילו את זה, מידע בזה יעבוד. למעשה את הכדור הזה, אני אזהה את הקורדינאות שלו, רספרי פאי יתפקד מבחינתי בצורה הזאת, כמו המחשב שלו נקרא, שמדבר עליו ויושב עליו, והוא ידווח את המיקום של הריבוע הזה, ואז נראה קצת על המשחקים של DDS, איזה דברים אני יכול לעשות, אני תכלס לכתוב שורה כזאת אחת, אצלי ברמה הטכנית. נעשה את זה מהר בטווח של הרב ולכל שעות כמו שנשארו לי. כמו שאתם רואים, זה לא ראינו שנייה לראות פגישה שכסבול אני אחרי זה יעביר את זה בצורה אחרת, אבל הרעיון מה שאתם רואים פה למעשה, אז הצד של למעשה השל של האובונטו שלי למעשה להציג במקרה הרספרי פאי של אבא אני מריץ לדוגמה של הפיקסיקן שמדרכת עם מידע, היא מתחברת למעשה עם התשתית של DDS למעשה, שזה ה-connectivity framework שרוס מתבסס עליו בפועל, זה לא משנה אם אני משתמש ברוס או ב-DDS, במקרה הזה פשוט היה לי יותר קל להשתמש ב-DDS כדי להראות לכם כל מיני דברים. האפליקציה פה מימין שבראה לכם, אם תחשבו לי אפליקציה שלי בווינדוס, ואם במקרה הזה היא באה ואומרת, אני סאבסקרייברית לטופיק הזה שנקרא הסרקל, בסדר? המצלמה פה באה ורואה את המיקום של העיגול הזה למעשה, העיגול הצהוב שלי, יש לי מישהו בנה אותו מקודם, אז אני אין לי אותו פה, אבל במקרה הזה מאוד מאוד פשוט. בסדר, יש לנו פה אפליקציה נוספת שאומרת שהיא מעוניינת לקבל את המידע הזה לגבי העיגול. לא העליתי פה איזה שום מאסטר, לא שום דבר. עכשיו בואו נעשה פה משהו קצת יותר מעניין קצת. אם עכשיו אני אבוא ואעלה פה אפליקציה נוספת ונניח לאפליקציה הזאת אומרת טוב, אני רוצה לקבל מידע נגיד על העיגול הזה, סליחה, רק במסוים, בסדר? אז נניח העיגול שלי האפליקציה פה שיושבת פה שיושבת בצד הרחוק יותר במסך היא למעשה באה ורוצה לקבל את המידע, היא אומרת שהיא רוצה לקבל את המידע של העיגול הזה רק בתחום מסוים למעשה. אז זה שנייה כתוב, זה גם נכון את הרן באופן כללי. עכשיו, הסינון שאתם רואים פה הוא לא תצוגתי, בסדר, זה לא מעניין, זה הסינון הזה הוא לא כזה מעניין מבחינת תצוגתית, אבל מה שהרעיון פה שבאמצעות ממש קונפיגורציה ממש בסיסית של התשתית, אני אמרתי לה או באמצעות API או באמצעות קונפיגורציה מוגדרת שאני מעוניין לקבל את המידע של העיגול הזה רק בתחום מסוים והיא מביאה את המידע הזה אליי לפי מה שאני הגדרתי שאני רוצה לקבל אותו. אני יכול להגדיר את התשתית לעשות עוד הרבה מאוד דברים שאני לא אראה אותם פה מפאת חוסר זמן, אבל שאני יכול לבוא ולהגיד לשומעת אני לא רוצה לקבל את המידע של העיגול הזה, בסדר? כי מה שקורה במקרה הזה העיגול הזה מדווח בקצב של לא כזה גבוה, לדעתי זה יוצא 2 הרץ או 3 הרץ. יכול שאני אגיד, אני רוצה לקבל את המידע של העיגול הזה רק פעם ב-5 שניות, לא מעניין את התדירות שלו כל הזמן. אני יכול להגיד את זה לתשתית ולא לכתוב שורת קוד אחת. אני יכול לעשות את הדברים האלה בצורה מאוד מאוד קלה. אז כל הדברים האלה, באופן כללי, לא דיברתי על הדיסקאברי, אבל הרעיון מאחורי DDS, שהוא סרברלס. לא העליתי שום דבר פה כדי שהאפליקציות שיש פה, אפילו שהן מוצאות לי פה על המחשב, למרות שיש פה רספרי פאי, שיתקשרו אחד עם השנייה למעשה. בסדר, זה הכל ביחד הדבר הזה קורה, בלי שיש גורם אחד שמעורב פה באמצע. זהו, באופן כללי ממש ב-10 שניות רק, אז הרעיון של DDS, בגלל שהוא הטרנספורט לב שרץ מאחורי רוס למעשה, אז כל הנושא של החיבוריות בין אפליקציות מבוססות רוס 2, למרות שיש גם אפליקציה, יש גם ברידג' בין רוס 1 לרוס 2, שהוא למעשה מחבר אותי ל-DDS,
אפליקציות שמבוססות על רוס 2 ועל DDS הן יכולות לדבר אחת עם השנייה, וגם זה מה שקורה גם בפועל. אז אם אני יש לי אפליקציה DDS שרוצה להשתמש ביכולות שקיימות לי ברוס, כמו גזיבו או ארוליס וכן הלאה, ויש לי אפליקציה DDS, אני יכול לעשות את זה בצורה מאוד מאוד קלה. הנה השייט דמו שמדבר, שעובד באופן כללי עם ארוליס מאחורי הקלעים, והדבר הזה עובד בצורה מאוד מאוד קלה. זה אין פה בעיה, וזה לא שאנחנו תקועים פה באיזה DDS בלבד או היבטים כאלה. וגם בכל סט היכולות הכלליות שיש גם ל-RTI, שזה סט של הרבה מאוד פיצ'רים שקשורים להקלטה, לניגון, לניטור של מידע וכן הלאה, אז גם אפליקציות מבוססות רוס 2 יכולות לנצל את הגודליס שקיים ב-RTI ולנצל את הכוח הזה למעשה. זהו, זה השקף האחרון וזהו. באופן כללי, כמו שגם לפי הסטטיסטיקה דעתה מצוין גם, רוס 2 זה תשחית שהיא עוברת אבולוציה ויש פה עוד הרבה מאוד דברים להכניס לתוכה. היא לא חושפת את כל הכוח שקיים ב-DDS באופן כללי, לא ב-DDS הכללי ולא ב-DDS של RTI, יש לה עוד דרך מסוימת לעבור לידי, הרבה מאוד יכולות שקשורות לתשתית הן לא חשופות לנכון להיום, וזהו, זה סתם דבר כשזה לחשוף אתכם לעולם של רוס 1, רוס 2, ב-DDS, קולקטיביטי, ותעשו קסמים. זהו, מקווה שנהנה גם. קצת חלקנו בדברים על שאלות הסיירים שלו אחר כך. אם יש שם שאלות, גם לפרוט, יש הפסקה עוד מעט, אז זה יהיה זמן לתפוס אותו.